בוא תשמע. אומר רבנו, השם יתברך. אומר, השם יתברך. זה התוצאה. מה הפירוש? רבנו אומר בתורה ס"א עניין. השם יתברך הוא למעלה מהזמן, כמובן. וזה העניין, הוא באמת דבר נפלא ונעלם מאוד, ואי אפשר להבין זאת בשכל אנושי. אי אפשר להבין מה זה מעל הזמן שכל אנושי. הוא אומר רבנו, אני אספר לך. אך דע שעיקר הזמן הוא רק מחמת שאין מבינים, דהיינו מחמת ששכלנו קטן. כי כל מה שהשכל גדול ביותר, הזמן נקטן ביותר. כי בחלום מסתלק לך השכל ואין לך דעת, יש לך רק המדמה. אז נראה לך, ברבע שעה יכולים לך לעבור 70 שנה. אומר פה, וגם אם בחלום מישהו יבוא אליך ויגיד לך, זה רק חלום, לא תאמין לו. ואחר כך שאתה מתעורר, פתאום אתה רואה שעבר רבע שעה. אז זה אומר, וככל שהשכל גודל יותר, אז הזמן נקטן. ועל כן משיח, כל מה שעבר עליו מיום בריאת העולם, סבל כל מה שסבל, בסוף יאמר לו השם יתברך, בני אתה אני המלאתיך, והדבר תמוה ונפלא מאוד. זה מגודל עוצם שכלו של משיח, לפי גודל מדרגתו שיוכל זז. ולפי גודל מה שמרבלת, ועל כן, אשר יאמר השם יתברך אני המלאתיך, היום ממש, כי הזמן שעבר, אין ואפס לגמרי. וכן, גם במקום. איך יכול להיות מעל המקום? ברור שאחרי זה. תגיד, איך יכול להיות שאליהו הנביא בו זמנית יהיה בכמה בריתו? באותו רגע. קודם כל הוא מעל הזמן. ועוד הוא מעל המקום. מה זה מעל המקום? מעל המקום רואים שהבעל כוח יכול לעבור מקום גדול בשעה מועטת. נמצא שאצלו, אצל איזה שייטת אחד, הוא יכול לעבור עכשיו כמה עשרות קילומטרים בכלום זמן, באיזה אצן מרתון. אני לא יכול לעשות את זה. אז הוא אומר, אני צריך ללכת שעה מרובעת עד שאני עובר אותו מקום. וכן למעלה, כל מה שהכוח גדול ביותר, המקום נקטן אצלו. וכן למעלה עד שהמקום נתבטל לגמרי, כי בסליחה אי אפשר להבין כל זה. כמו שאי אפשר להבין בחלום את האמת שכל אותו הזמן שנדמה בחלום אינו כלום. כמו כן, גם אנו אפשר לנו להבין שכל הזמן שלנו אינו כלום למעלה בשכל הגבוה כנ"ל, יחיד הדורות. ואליהו הנביא, מלא צדיקים, היו מעל המקום מעל הזמן. אליהו הנביא, אם הוא מעל הזמן, הוא יכול להיות באותו ברית, באותו זמן, בכמה מקומות, כי הוא מעל המקום מעל הזמן. כמו הוא מעל המקום מעל הזמן, הוא יכול להיות פה ויכול להיות פה ויכול להיות פה, כי אין לו מקום ואין לו זמן. הבעל שם טוב, הרי לבעל אין זמן. ואת הדברים האלה אי אפשר לתפוס כל אתה בשכל אנושי, ואחרי שתיפטר אתה יכול להבין. לפעמים דנים את האדם, הדין שהוא קיבל כבר, הדברים שהוא קיבל זה עוד לפני שהוא עשה את המעשה בכלל, כי מחמת שיודעים שעוד מעט יבוא המעשה, כי השם יתברך יודע עוד מעט שתעשה את המעשה, ויכול לדון אותך כבר לפני זה, כי אין זמן. אז הבעל שם טוב ראה את זה שמה, שלח לו מכתב, והמכתב בכלל לא נרשם באותו זמן, זה גדולת הבעל שם טוב, אותו דבר רבנו, אותו דבר כל הצדיקים. רואים את הנולד. כל הצדיקים, יש מציאות שלפני שעשית מעשים, לפני הכל, כבר רבנו ראה את המשפט שלך וראה את הכל, כבר היה בהכל, כבר המתיק את הכל, זה הכל מחושבן, עוד לפני שעשית את המעשה, ועוד לפני שזה, זה הכל כבר סגור לגמרי על ידי הצדיק. הצדיק נמצא שם בכל ואם לא מכניסים אותו, שהצדיק רואה שאחד המקורבים שלו, שהוא ראה את רבי גרשון שדנים אותו, ולא דנו אותו, אז מה הוא משתמש בלמה נגרע? אז לא מכניסים אותי לבית דין? למה נגרע? אז ריבונו של עולם. למה נגרע? ריבונו של עולם, אני מדבר רק איתך. רק איתך אני אדבר. אני אדבר רק איתך. תעשה למענך, הוא קינא קנאה של צבאות, ואז יוצא בת קול ומבטל את כל הדברים שנמצאים בפנים. יהי רצון, שנזכה לאור של הבעל שם טוב. ונזכה להיות מעל, במקום מעל הזמן. לא יודע, אנחנו נדבר מלמה נגרע, זה. תעשה לנו שיר אחד ונעשה למה נגרע. למה נגרע? לא, אל תיגע שעשינו.